תודה רבה. האמת שאני, שמי דמיטרי אפשטיין, אני כרגע עובד על פרויקט של חקיקת משנה מקוונת באוניברסיטת קורנל, ואני רוצה באמת לפתוח בכמה מילות תודה לאיגוד האינטרנט, ובמיוחד לנאורה שמתחבט שם בשורה האחרונה על ארגון הערב הזה. באמת מגיעות לה מחיאות כפיים. האיגוד תמיד היה מאוד פתוח לרעיונות ולהצעות של מפגשים ציבוריים, לדבר על נושאים שקשורים לאינטרנט וחברה, פוליטיקה, כלכלה וכדומה. אז המטרה שלי, אנחנו יודעים שאנחנו קצת באיחור, אז המטרה שלי בצורה די מהירה לתת איזושהי מסגרת על החשיבה הזאת, על שיתוף הציבור בתהליכי קביעת מדיניות באמצעות האינטרנט. אז אם תסלחו לי לשנייה אחת. אוקיי. אז אני אדבר על שני דברים מרכזיים. על ההבטחה הגדולה של האינטרנט בשביל באמת דמוקרטיה ובשביל קיום דיון ציבורי, ועל המציאות המורכבת שבאמת ליישם את ההבטחה הלכה למעשה. והמתח הזה מבחינתי הוא המסגרת המרכזית למפגש של היום. אז אני אתחיל בקצרה לדבר על ההבטחה הגדולה. אז כמה מספרים. זהו מספר המוערך של אתרי אינטרנט בעולם נכון לסוף השנה, כבר לא אחרונה אלא אחד לפני. וזהו מספר מוערך של משתמשים לתחילת, משתמשים או אנשים שיש להם נגישות לאינטרנט לתחילת שנה הקודמת. וזה המספר המוערך של משתמשים בטלפונים ניידים בעולם. המטרה של כל המספרים האלה זה להראות שבאמת יש לנו כמות הולכת וגוברת של אנשים שמשתמשים בטכנולוגיה, והנגישות של הטכנולוגיה הולכת וגוברת. לכולם, אנחנו היום קמים בבוקר, ולפני שאנחנו מצחצחים שיניים, אני לא יודע מה אתכם, אני קם בבוקר, לפני שאני מצחצח שיניים אני בודק את המייל, כי הטלפון הוא ליד המיטה. ההבטחה הגדולה של האינטרנט מדברת על תקשורת חדשה. על תקשורת חופשית, על תקשורת שוויונית, על דיון מנומק, על תקשורת שמאפשרת איזשהו דיון הגיוני ורציונלי, על תקשורת שהיא שקופה, ועל תקשורת שהיא מבוססת קונסנזוס. תקשורת שהיא בעצם מזמינה קונסנזוס. ובעצם זה לא רק תקשורת חדשה, זה יחסי כוחות חדשים בין הממשל לבין האזרח. הכוחות החדשים האלה מקבלים, אני חושב, בשיח הציבורי שני ביטויים מרכזיים. אחד זה הביטוי של המחאה, והשני זה הביטוי של שירות. ואנחנו רואים הרבה מזה, הרבה דוגמאות לזה. אז מחאות אנחנו ראינו הרבה. החל מהמהפכה הכתומה באוקראינה ב-2004, שאפילו אז דיברו על תפקידו של האינטרנט בהבאת ההמונים לכיכרות, דרך מה שקרה בבורמה ב-2007, אם אני לא טועה, שהנזירים, ההתנגשויות בין הנזירים לבין הממשל בבורמה, שנודע לעולם בעקבות אותם תצלומי טלפונים סלולריים שהצליחו להשחיל מעבר למחסומים שהממשלה הקימה בדרך להגעת התקשורת למה שקרה במדינה. זה יותר, משהו יותר תקני, 2009, איראן, המהפכה הירוקה שלא קרתה, אבל עדיין, זה בדיוק אותו מקרה כשהילרי קלינטון ביקשה מטוויטר להשהות את הטיפול במערכות שלהם כדי לא לפגוע בהתארגנות באיראן. ודברים שהם יותר תקניים, תחילת השנה הקודמת, מה שראינו במדינות השכונות, בצפון אפריקה ובמזרח התיכון, משהו שכונה על ידי רבים ה-Facebook Revolution, הרבולוציה שהיא מבוססת פייסבוק, ודובר רבות על תפקיד של טכנולוגיה בהתארגנויות עממיות במדינות האלו. וגם בארץ אנחנו מכירים מחאה שאינטרנט שיחק בה תפקיד מרכזי, מחאת הקוטג', וכמובן מה שקרה בקיץ. קבוצת הפייסבוק המפורסמת שדפני ליף פתחה והובילה לאותה עיר אוהלים בשדרות רוטשילד. וזה צד אחד של זה. זה צד אחד של באמת של מחאה. הצד השני זה צד של שירות. ואנחנו רואים הרבה יוזמות של הממשלות לתת לציבור שירות באמצעות האינטרנט.
אז ל-98% מהממשלות בעולם יש היום נוכחות כלשהי באינטרנט. מגוון רחב של שירותים של הממשל הפדרלי אפשר לקבל באמצעות האינטרנט בארצות הברית. קוריאה, שהיא המובילה בעולם נכון להיום מבחינת מדד ה-e-government, כלומר רמת השירותים והיקף השירותים שהם מציעים לאזרחים באמצעות האינטרנט, גם הם מובילים הרבה, גם הם מציעים הרבה שירותים מקוונים. לי הייתה הזדמנות לשהות תקופה בסינגפור, וגם שם הרבה מהמסמכים שהיה צריך להגיש בשביל לקבל ויזת עבודה והכל, הכל מתבצע אונליין. יש מגמות מאוד ברורות שיותר ויותר ארגונים ויותר ויותר אזרחים משתמשים באינטרנט כדי לקבל שירותים מהממשל, החל מלקבל טפסים, לקבל מידע, למלא טפסים, ומשהו שהוא הולך וגובר, וישראל דווקא זוכה פה להרבה נקודות, הנושא של תשלומים באמצעות האינטרנט, כל מיני כנסות, אגרות וכדומה. כל זה שירותים שהממשלות מוצאות. הנה כמה ככה סקרינשוט של השירותים שעיריית תל אביב מאפשרת לבצע אונליין. הפורטל הממשלתי gov.il, שגם הוא מאפשר מגוון של שירותים והמון מידע שהוא מעמיד לרשות האזרחים. ובאמת מדובר באיזשהו שינוי מאוד מאוד מהותי באמת ביחסי כוחות בין האזרח, שפעם היה הרבה יותר מרוחק מקובעי מדיניות, והיום כביכול יש את היכולת להיות הרבה יותר קרובים, גם לדבר על הממשל וגם לקבל שירותים בלחיצת עכבר. אז בעצם שני ההיבטים האלה של ההבטחה הגדולה של האינטרנט, המחאה והשירות, מובילים למה שאנחנו התכנסנו פה לדבר היום עליו, הנושא של שיתוף הציבור בעשייה ממשלתית באמצעות הרשת. וזה בעצם צד אחד אחורה, זה בעצם לקחת את האנרגיות שבאות לידי ביטוי במחאות שמתארגנות אונליין, ולקחת את היכולות של הרשת שמאפשרות את המתן של השירותים לאזרח, ובאמת ליצור לה איזושהי דרך חדשה לשתף אזרחים בתהליכים של קביעת מדיניות, בתהליכים של חשיבה על מה נכון ומה לא נכון לחברה שבה הם חיים. ויש לנו הרבה דוגמאות לכך. באיסלנד לדוגמה השתמשו באינטרנט בשביל לכתוב חוקה חדשה, ויצרו מסמך של משהו כמו 800 עמודים שעכשיו עובר לדיון ברשות המחוקקת. זאת דוגמה של אתר שמבוסס על ה-Idea Scale, אם אתם מכירים, שגם הממשל האמריקאי משתמש בו, שבנתה קבוצה בסטנפורד בשביל השכנים שלנו במצרים, בשביל שהם יוכלו לכתוב ולדון על חוקה חדשה. זה ה-Idea Scale שהממשל הפדרלי בארצות הברית השתמש בזמנו בשביל לגבש מדיניות של הממשל החדש כשאובמה נכנס למשרד. היום כל נושא חקיקת משנה בארצות הברית גם הוא זמין אונליין, כי כל המשרדים הפדרליים חייבים להעלות את טיוטות חקיקות המשנה שלהם לאתר הזה, וכל אחד ואחת מאיתנו, גם שהם לא אזרחי ארצות הברית, יכולים לבוא ולהשאיר את ההערות שלהם על מה שקורה שם. וכמובן גם, לא כמובן, אבל גם בארץ יש ניסיון עכשיו, שכמו שאני למדתי בשבועות האחרונים, ניסיון די טרי, גם כן לפתוח את תהליכי החשיבה על חקיקה לאינפוט מצד הציבור. אז הנושא הזה של שיתוף בעצם מבוסס, הרבה מהשיח על שיתוף וטכנולוגיה מבוסס על הרעיון הזה שאם אתה בונה, אם אתה בונה את הכלים הנכונים, אז אנשים יבואו וישתתפו. ומה שאנחנו לומדים בפרויקטים, אני חושב שהרבה מהמחקר מדעי חברה מצביע אליו, שבאמת טכנולוגיה היא תנאי הכרחי אך לא מספיק לקיום שיתוף ציבור אפקטיבי. וזה באמת המתח בין ההבטחה הגדולה לבין המציאות המורכבת של שימוש בטכנולוגיה לשיתוף הציבור. אז הנה עוד כמה מספרים. אם אנחנו מסתכלים ברמה הגלובלית, קצת יותר מ-30% מאוכלוסיית העולם יש להם נגישות לאינטרנט. אז מה זה אומר מבחינת השיתוף של באמת המסות ברמה הגלובלית בתהליכים של קביעת מדיניות? אם אנחנו מסתכלים על אפריקה, אז אנחנו מדברים על פחות מ-12%.
מאוכלוסיית אפריקה שהם נגישים, שיש להם נגישות לאינטרנט. זאת, זה ניסיון לתצוגה גרפית לגבי מהירות הגלישה ברחבי העולם. כלומר, בחלק מהשירותים שאפשר לתת במקומות מסוימים בעולם, אי אפשר לתת במקומות אחרים, כי פשוט אין להם את הקפסיטי להתמודד, או בעצם אין את האפשרות הטכנית לתת שירותים מסוימים שדורשים רוחב פס מסוים. וכתוצאה מכך, אם אנחנו מסתכלים על זה, אז אם אנחנו הולכים קצת מעבר לנושא השירות, אז יש פה כמה מספרים, אני לא יודע אם אתם רואים את זה טוב, זה נראה לי קצת דהוי כשאני מסתכל על זה עכשיו על מסך, אז אני מתנצל. אבל כשאנחנו הולכים קצת מעבר לנושא של לספק מידע לאזרחים, מעט מאוד מקומות בעולם בעצם עושים את זה. מעט מאוד מקומות בעולם בעצם מאפשרים לאזרחים שלהם לדבר בחזרה לקובעי מדיניות ולמקבלי החלטות. ומה קורה בארץ? אז הנה כמה פרטי מידע מהמאגר מאגר נתונים על האינטרנט, שדרך אגב איגוד האינטרנט מתחזק, ואני חושב שזה יוזמה ברוכה. אז גם בארץ אנחנו מדברים על אותו פער דיגיטלי, באופן כללי הצעירים לדוגמה משתמשים באינטרנט יותר מאשר המבוגרים, וגם אם אתם תסתכלו יש פער בין יהודים וערבים, במיוחד שאנחנו מדברים על אנשים מבוגרים. אם אנחנו מדברים על טלפונים ניידים, אז עוד פעם, אנחנו רואים שדווקא בארץ, וזה סימן די מעודד שבארץ פחות אנשים משתמשים בטלפונים ניידים מאשר במחשבים, כי בדרך כלל זה קורה במדינות מתפתחות, שבהם השימוש בטלפון נייד לצורך גישה לאינטרנט הוא הרבה יותר נפוץ. אבל עדיין אנחנו רואים שאותו פער בין הקבוצות השונות בתוך ישראל נשמר. אם אנחנו מסתכלים על 20 מדינות המובילות מבחינת ה-e-participation, שזה מעין קטגוריית משנה בתוך ה-e-government, אז אנחנו דווקא לא רואים את ישראל שם, אנחנו רואים מקומות אחרים בעולם, ורובן מדינות מפותחות אם תשימו לב, אבל ישראל היא לא אחת מהן. ישראל היא במקום טוב באמצע. אם אתם רואים, סימנתי אותה קצת בצהוב, שתשימו, שתראו, נושא באמת של e-participation זה באמת אותן יכולות של מה שאנחנו קוראים לו Web 2.0, של לדבר בחזרה לקובעי מדיניות ולמקבלי החלטות, ובדיוק אותו רעיון של שיתוף. אז כלומר זה לא כל כך פשוט לעשות את זה. וכאן אני אגיד כמה מילים על הפרויקט שאני עכשיו חלק ממנו, באוניברסיטת קורנל, שבו אנחנו עוזרים לאנשים להשתתף בתהליכים של חלקת משנה פדרלית. ושם אנחנו למדנו על בשרנו עד כמה זה לא פשוט באמת לשתף ציבור בתהליכי קביעת מדיניות. ממש על קצה המזלג, ועורכי הדין או אנשים שיודעים על זה הרבה יותר ממני בקהל, תסלחו לו, אבל זו צורה פשטנית מאוד להציג את תהליך החקיקה הפדרלית בארצות הברית. הקונגרס מעביר חוק, הרשות המבצעת שאחראית על אותו החוק כותבת כללים ליישום החוק, יש תקופה מסוימת שבה כל אחד יכול להשאיר הערות על מה שנאמר באותה חקיקת משנה, ואז הרשות צריכה לקחת את זה בחשבון בגרסה סופית של אותה חקיקה. וכאן נכנס הפרויקט שלנו לתמונה, כי אנחנו בדיוק עובדים על הנושא הזה של public comment. והרעיון הוא, אני חושב שאגב תהליך הוא מאוד דומה גם בארץ, וזה הרעיון מאחורי אתר שיתוף.gov.il. אבל כאן אנחנו נכנסים לתמונה, ומה שאנחנו רואים שם שבהחלט טכנולוגיה מאפשרת שיתוף רחב, אבל טכנולוגיה לא מבטיחה שהשיתוף הרחב הזה יקרה. וזה חלק מהדברים שאנחנו עושים, כי אנחנו מתמודדים עם הפער צורת החשיבה של הציבור ושל אלה שלמעשה כותבים את המדיניות. אנחנו מתרגמים את המסמכים שכתובים בשפת קובעי מדיניות, ברמת הבנה של תור שני ומעלה, לשפה, high school, לרמת הבנת הנקרא של תיכון, ואנחנו ממקדים את זה לסוגיות שבאמת, שהרשות באמת רוצה לשמוע עליהם פידבק. אנחנו עושים מאמץ להגיע, כלומר עוד פעם, כל הרעיון זה שתבנה טכנולוגיה נכונה ואנשים יבואו,
לא בהכרח מבטיח שזה יקרה. אנחנו למדנו שחשוב מאוד לעשות מאמץ אקטיבי כדי להגיע לאותן קבוצות שהולכות להיות מושפעות מהחקיקה, אבל הרבה פעמים אפילו לא מודעות שהתהליך הזה מתקיים. אנחנו עוזרים להם גם לעשות את, להפוך את ההשתתפות שלהם למועילה. כי אנשים נוטים או להצביע, אני אוהב את הרעיון הזה, אני לא אוהב את הרעיון הזה, או לצאת בהצהרות כלליות, כמו תצילו את דובי הקוטר, או תוציאו את הידיים מהכיסים הפרטיות שלנו. וזה לא משהו שהרשות יכולה לקחת ולנצל בצורה מועילה בתוך, במהלך של שכתוב החקיקה עצמה. אז אנחנו עוזרים להם לעשות את זה, לעשות את זה מועיל. ואז אנחנו עושים את התהליך של התרגום ההפוך. לקחת את הסיפורים שאספנו מאנשים שהתעטפו בתהליך שלנו, ולתרגם את זה בחזרה לשפת קובעי מדיניות. וזה תהליך יקר, וזה תהליך לא פשוט. וזה תהליך שבאמת מצביע, די מחדד מבחינתי את המתח הזה, בין ההבטחה הגדולה והמציאות המורכבת שהאינטרנט מציע לשיתוף הציבור בתהליכי קביעת מדיניות. וכאן בעצם נכנס יום העיון הזה, שמבחינתי פותח מעין שיח בין, אני מקווה לפחות שזה יתרום לאותו שיח בין אנשים שבאמת עושים את המדיניות, כותבים את המדיניות, חושבים עליה, אותם קובעים מדיניות, אנשים, הקבוצות בציבור, שאותם גיקים, אותם אנשים שבונים טכנולוגיה, בשביל שהציבור יוכל להשתתף ויוכל לקחת חלק ולדבר בחזרה לקובעי מדיניות. והחוקרים שבאמת יש המון מחקר על נושא של שיתוף הציבור בקביעת המדיניות, ומה זה אומר לדמוקרטיה, ואיך זה עובד מבחינת הדינמיקה הקבוצתית וכדומה. ואני חושב ששלושת הקבוצות האלה צריכות לדבר אחת בשנייה. ואני חושב שאני מקווה מאוד שערב העיון הזה יתרום לאותה שיחה בין שלושת הקבוצות האלה. אז אני אעצור פה, ואני אגיד עוד פעם תודה רבה, ויום עיון מהנה.